יש בעיה או פשע חדש, כדאי לקרוא לחוש חשבלש. חוש חשבלש, כולם יודעים, יודע לטפל בכל הפושעים. חוש חשבלש, חוש חשבלש, חוש חשבלש יוצא לפעולה. חוש חשבלש פותר כל תקלה. חוש חשבלש מול עולם הפשע, וזהו הסוף לכל הרשע. חוש חשבלש, חוש חשבלש. זהו, גמרתי. ספר החשבונות שלי מאוזן, קרן. בואי נלך לבנק ונמשוך כסף בשביל הבגדים החדשים שלך. תודה, דוד חושחש. אתה יודע, כתוב כאן שיותר ויותר בנקים משתמשים בשידורי מיקרוגל מלוויינים כדי לבצע את העסקאות שלהם. ברור, קרן. כולם יודעים את זה. הבנק שלנו הוא מהראשונים שהשתמשו בהם. ודאי, בחרתי בו כי הוא משתמש ב... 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 שידורי מיקרוגל מלוויינים, דוד חושחש. בדיוק. כדאי שנזוז לפני שיסגרו את הבנק. הקופסה השחורה הותקנה בלוויין, דוקטור רשע. עכשיו הכל מוכן בחלל, רשע. ממש הרגע, אמרתי את זה. הקופסה השחורה תאפשר לך לחדור לתוך מערכת העסקאות של בנק העיר מטרו על ידי שימוש במקלדת שלך. תוכל למשוך כסף מתי שתרצה. בדיוק. עכשיו כל הכסף שבבנק של העיר מטרו שייך לרשע. הסוכן במרכז החלל החדיר גז טירוף לתוך מחלי החמצן. הגז הזה יגרום לצוות התיקונים לדמיין שהם רואים מפלצות מפחידות שקשה לתאר. לדוגמה, אם אתה אחד מאנשי צוות התיקונים בחלל, הגז יגרום לך לראות מפלצות. הם לעולם לא ימצאו את הקופסה השחורה. מצוין. התקינו מיד את הקופסאות הנותרות. כן, דוקטור רשע. עוד מעט, כל הבנקים יהיו בשליטתי, אז אוכל לקנות כל מה שארצה, שחת. אם זה בבנק, זה שלי. עכשיו אבצע את העסקה הראשונה שלי. חושחש, בחשבון שלך. הבא בבקשה. אני מצטערת, מר חושחש, אבל אין כסף בחשבון שלך. אני רוצה לראות. לא כדאי שתעשה את זה, דוד חושחש. גנב! איפה? אהה, הוא מחופש לשומר. תחפושת מחוכמת מאוד. זוזי הצידה, קרן. חושחש, אזיקים, שלוף. היי, מה אתה חושב שאתה עושה? אתה עצור. יש לך זכות לשמור על שתיקה. כל דבר שתגיד עלול לשמש נגדך כראיה בבית משפט. נכון, איך ידעת את זה? אני השומר בבנק, אתה לא יכול לעצור אותי. זה סיפור עלוב. אבל תחפושת מצוינת וגם דבק חזק מאוד. הוא באמת השומר בבנק, דוד חושחש? באמת? עכשיו אני הולך להתקשר למשטרה. אין צורך בזה, אני מהמשטרה ויש לי טלפון כאן איתי. תודה רבה לך. מה אני עושה? אל תדאג, דוד חושחש, אתקשר למפקח. משהו מוזר קורה כאן, מוח.
אין כסף בחשבון הבנק של דוד חושחש. אני לא מבינה לאן הוא נעלם, מוח. אבל אנחנו כן יודעים, נכון שחת? עכשיו נבדוק את ההתקדמות בחלל החיצון. אני מרגיש מוזר, ואני לא יודע מה קורה. יו, תראה, מפלצת חלל! הצילה! וואו! סליחה? על מה שופטים אותך? ניסיתי למשוך קצת כסף בבנק. אוי, איזו מקריות. גם אני. וברחתי 2 קילומטרים עד שתפסו אותי. אותי הם תפסו בבנק? תגיד, אתה לא רעב? היי, אל תפתח את הדלת! אתם מסירים! נורא, עכשיו אביא משהו לשתות. בבקשה. תישארו בפנים, בבקשה, בבקשה. מה זה? מישהו מתקשר? זה ודאי עניין משטרתי. המפקח, איפה אתה? אני מגיע מיד. הנה אתה המפקח. הנה המשימה שלך, חושחש, ואני מבטיח לשחרר אותך מכאן. מישהו גונב כסף מהבנקים. נראה שדוקטור רשע השתלט על שידורי המיקרוגל של הלוויינים. בדוק מיד את הפרשה. שים לב, הודעה זאת תשמיד את עצמה. אין בעיה, המפקח. היי, הרגע ניקיתי. אני לא יכול לנקות אחריכם כל היום. מצטער. מצטער. תחושחש! אני יודע, זה ודאי סתם חלום רע. חושחש ישתחרר מהכלא, דוקטור רשע. אדאג לכך שלא יקלקל את התוכנית. מונית! וואו! לאן אתה רוצה לנסוע? אני לא מכיר אותך מאיזשהו מקום. לעולם איני שוכח פרצוף. אני מלך התחפושות שתדע לך. וואו! תנשום נשימה עמוקה, אדוני. איזה ריח מוזר. רוצה לשמוע משהו מצחיק? החומר הזה באמת פועל. היי, תראה את זה. וואו, תיזהר. מה? אוי לא! רגע! מעניין לאן נעלם הנהג. וואו, חושחש מסוק פתח! איזו אישה יפה, היא פשוט נפלאה! וואו! אה,
אליעזר, חושחש יוצא לחלל. אמרתי לך למנוע ממנו להפריע לנו. עצור אותו. כן, דוקטור רשע. מעכשיו נביא לכם חדשות מוזרות מחלל החיצון. צוות תיקוני הלוויין של הבנק של העיר מטרו מסרב לעבוד. אני לא חוזר לשם. יש מפלצות בחלל החיצון. זאת האמת. מפלצות בחלל. דדחושך, שחררו אותך. ודאי, קרן. ברגע שאבדוק את הפטנטים שלי, אצא לחלל החיצון. קיבלתי משימה חשובה. חושחש כסדת חלל שלוף. מפלצת חלל, או מה שזה לא יהיה, בשביל חושחש הבלש, זה כמו גור כלבי... וואו, נראה ששכחתי למלא את מחלי החמצן. אדאג שימלאו אותם בתחנת החלל. אני בטוחה שיש לזה קשר לצוות תיקוני החלל. הם פחדו ממשהו שהם ראו בחלל, ולא הצליחו לתקן את הלוויין. כדאי שתעקוב אחרי דוד חושחש. יוצר תקשורת עם דוקטור רשע. בוא נתקשר לדוקטור רשע. הרגע, אמרתי את זה. תפסיקו כבר. עכשיו, נכוון את אחד הלוויינים להתערבות בעסקאות בנקים בעולם. אתה תוכל למשוך כסף, הוא, מכל הבנקים בעולם. מצוין. ואחר כך נתקין מכשיר שבעזרתו תוכל לשלוט בבורסה. אחרי שתתקינו הכל, אוכל לשלוט בכל הכסף בעולם. אני לא מכיר אותך מאיזה מקום. לא, אדוני, אני לא חושב כך. לעולם איני שוכח פרצוף. אני אלוף התחפושות, שתדע לך. החללית מוכנה? או, כן, אדוני, מוכנה בהחלט. אה, כמעט שכחתי. תמלא את זה בחמצן, אדוני. קצת חמצן והרבה גז טירוף. בדיוק כמו שאימא הייתה מכינה. מה קרה, מוח? בתוך הכסדה של דוד חושחש? אמרת גז טירוף? מי עשה את זה? רשע, אני בטוחה שצוות התיקונים נחשף לגז הזה. מוח, אל תסיר את עיניך מדוד חושחש. מחשב הבנק של מטרו, זה הדבר הראשון שעליי לבדוק. בואו נראה. עכשיו נעים. חושחש הבלש, זה מלא. בבקשה, אדוני. תודה. כדאי שתתרחק מכאן, אני עומד להמרי. בפנים? אני טייס מצטיין. איזה חוצפן. הוא אפילו לא יחל לי בהצלחה במשימה. הסרתי את מד הגובה שלו, הוא לעולם לא יצליח לצאת מכאן. דוקטור רשע, חושחש הצליח להמרי. טיפש! נו! כן, דוקטור רשע, אבל החדרתי את הגז למחל החמצן שלו. חושחש לעולם לא יצליח להשלים את המשימה. טוב מאוד! כל המחשבים פועלים כשורה, הספר שלי יוכל לעזור לי. דוקטור רשע, חדשות רעות, חושחש הבלש המטורף בדרכו הנה. זה חושחש. הרגע אמרתי את זה. תיפטרו ממנו כדי שלא יוכל להפריע לי. בוא נסיט את קרן המיקרוגל ונשנה לו את הצורה. כן, נתגן אותו. נגביר את עוצמת הלוויין ונצלה את חושחש הבלש. נגביר את החום ונצלה אותו. העבר את האנטנה מהבנק של העיר מטרו אל החללית שלו. ה-
החשמל נפסק. מישהו כנראה הסיט את הכיוון של האנטנה. מה קרה, מוח? בסדר, אבדוק את זה, מוח. מתחיל להיות חם כאן. מספיק, די להשתשע בו. בוא נחסל אותו! מלוא העוצמה! כן, אני יודעת! המחשב אמור לשלוט בגלי המיקרו של הלוויין. אני בטוחה שאני יכולה לשנות את הכיוון. עוד טיפ-טיפה! אני רואה שיש סטייה בכיוון של גלי המיקרו. גלו! הם מכוונים אלינו! חם כאן! הפסק את שידורי המיקרוגל! חייבים לחבות את זה! מה קורה שם? הקרניים מכוונות אלינו! זהו! נמאס לי לחכות! תעבירו אליי את השליטה בלוויין! מיד, אדוני! והיפטרו מחושחש! כן, אדוני! נראה שהכל כאן פועל כשורה! וואו, הנה הלוויין. חושחש כסדת חלל שלוף. עכשיו אשחרר את החופה. מצאנו את חושחש. הפעם לא ניכשל. תראו את הכוכבים היפים האלה. אני לא מאמין שיש כאן מפלצות. תראו את זה. איזו אישה יפהפייה. היי את מפלצת חלל, אני חושחש הבלש. אגן על האישה הזאת בחיי. טוב, אז באקדח הזה. יצרי מפלצת! אוי ואבוי לי! הגברת הזאת בסכנה! אני חייב לעזור לה! עכשיו הכל בסדר, יקירתי! תרשי לי לנשק את ידך! אך! גברתי, חכי עד שאביס אותה! כל הכסף בבנק מועבר לחשבון אחר, אבל של מי? בסדר, אהפוך את כל התהליך. שחת, אנחנו מתעשרים. מה? מישהו גונב את הכסף שלי? דוקטור אשה, הצלחנו ללכוד את חושחש. ואנחנו רוצים לבשל אותו. תשכחו את חושחש! תקנו את הלוויין, הוא מחלק את הכסף שלי! אל תדאג, אנחנו נטפל בעניין! אין בעיה, רשע! לך מכאן! היא שלי! שלי! לך מכאן! שלי! כולה שלי. חושחש פרחים שלוף. זאת המשטרה, הם יתפסו אותנו. בוא נברח מכאן מהר. חושחש! בפעם הבאה אסגור סופית את החשבון שלך. תאמין לי, חושחש, לא תצא מזה בזול. אתה מריח גז, חושחש? הלהבה הזאת לא נדלקה. חכה דוד חושחש, כשמריחים גז זה סימן שיש דליפה. צריך לחבות את הגז ולעברר את החדר לפני הדלקת הלהבה. אם לא היית עושה את זה, היה עלול להיות פיצוץ. ואם לא מגלים מעין הדליפה, צריך להתקשר לחברת הגז. קרן, אני יכול להכין לי תה עכשיו. ודאי. יש
יש בעיה או פשע חדש, כדאי לקרוא לחוש חשבלש. חוש חשבלש, כולם יודעים, יודע לטפל בכל הפושעים. חוש חשבלש, חוש חשבלש, חוש חשבלש יוצא לפעולה. חוש חשבלש פותר כל תקלה. חוש חשבלש מול עולם הפשע, וזהו הסוף לכל הרשע. חוש חשבלש, חוש חשבלש.